שלום לכולם, ברוכים הבאים לסדרת הוידאוים להיות מקצוען בגוגל אדוורדס. בוידאו הבא אנחנו נלמד איך להופיע בתפוצת המיילים של המתחרים שלכם מבלי שהם יודעים את זה. כידוע גוגל מאפשרת לנו, גוגל אדוורדס מאפשר לנו להופיע בתיבת המיילים הפופולרית שלהם ג'ימייל, מה שמאפשר לנו לנתב את המודעות אדוורדס שאנחנו מפעילים וכך להופיע ברשימות התפוצה של המתחרים שלנו. בואו נתחיל, ניכנס לחשבון אדוורדס שפתחתי במיוחד בשביל זה, ניצור את מסע הפרסום הראשון שלנו, ולמסע הפרסום הזה נקרא ג'ימייל. נמשיך, אנחנו נבנה כבר ביחד את הקמפיין שנראה איך בונים אותו בצורה נכונה. במידה והקמפיין מיועד להיות רק בישראל, אנחנו לוחצים על ישראל ויפתח לנו פה מספר שפות שמיועדות לקהל שנמצא בישראל. אנגלית, עברית, ערבית ורוסית, כולם מתאימים, אנחנו ממקדים אותם. ברשתות אנחנו לוחצים תנו לנו לבחור, מבטלים את החיפוש בגוגל ועושים טווח הגעה ספציפי. אנחנו נקבע לגוגל בדיוק איפה אנחנו רוצים שהמודעות שלנו יופיעו. בהתקנים, אנחנו נוריד התקנים לידים, כרגע אנחנו רוצים להופיע או בטאבלטים או במחשבים שולחניים, ונמשיך הלאה, אנחנו נגדיר את הקליקים באופן ידני, עם הצעת מחיר של 5 שקלים לקליק, ואנחנו נשים 100 ש"ח תקציב ליום. נמשיך ונשמור את הקמפיין. ואנחנו יצרנו לנו למעשה מסע פרסום חדש, ועכשיו מה שנותר לנו זה לבחור את לבנות קבוצת מודעות חדשה. לצורך הדוגמה אנחנו נבנה קבוצת מודעות שנקראת פייסבוק. נניח שפייסבוק היום שולחת רשימת תפוצה של אימיילים לכל הלקוחות שלה, ואנחנו יש לנו רשת חברתית שמתחרה בפייסבוק. מה שאנחנו רוצים לעשות בכל מייל או בחלק מהמיילים או ברוב המיילים למעשה שפייסבוק מפיצה החוצה ללקוחות שלה, אנחנו נרצה שמודעות הג'ימייל שלנו, מודעות האדוורדס שלנו יופיעו שם. אז נקרא לנו קבוצת המודעות הזאת פייסבוק, נלך ונבנה לנו מודעת טקסט רשת חברתית חדשה, בואו נשתף תמונות בין החברים, הרשמה חינם, נקודה לפרטים. ואז יש לנו את הכתובת, אנחנו סתם ניתן כתובת, וכתובת אתר יעד. הנושא הכי חשוב, אם אנחנו רוצים להיכנס לרשימות התפוצה של הלקוחות שלנו, הוא לבחור מילות מפתח. כמו שעשינו בהגדרות של מסע הפרסום, שהוא טווח הגעה ספציפי, זאת אומרת שאנחנו רוצים גם להגיע על פי אתרים שאנחנו בוחרים באדוורדס וגם על פי מילות מפתח. אז בין מילות המפתח פה אנחנו נכתוב פייסבוק, ונכתוב גם facebook.com, ונכתוב גם social network פייסבוק. במילות המפתח אין לבחור יותר מ5 מילות מפתח שכולם נמצאות תחת אותו מכנה משותף. במקרה שלנו כרגע זה פייסבוק. החלק הכי חשוב למעשה, בגלל שאנחנו רוצים לקבוע לגוגל איפה הוא יציג את המודעות שלנו, אנחנו הולכים למיקומים, ואנחנו נבקש מגוגל שיציג את המודעות אך ורק בתיבת המיילים של ג'ימייל. אז איך עושים את זה? פשוט מאוד, אנחנו נלך לקבל רעיונות למיקומים, נרשום לו פה mail.google.com, נעשה חפש, ואנחנו נוסיף את האפשרויות שהוא נותן לנו. בכוונה אני רושם בקבל רעיונות למיקומים פה ולא רושם את זה אוטומטית, בגלל שיש לנו גם mail.google.com וגם יש לנו mail.google.com שהוא באינבוקס בטופ סנטר. אנחנו רוצים להופיע בשני המקומות האלה ואנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. קביעת מחיר, כמו שאמרנו, אנחנו נעשה 5 שקלים, ואנחנו שומרים
ויש לנו היום את הקמפיין החדש שלנו, להיכנס לרשימת התפוצה של המתחרים שלנו. לרוב מה שאני עושה זה לבנות מודעה נוספת. הסיבה שאנחנו עושים את זה היא בשביל למדוד את ההצלחה או הכישלון של המודעות שלנו, ואז אם יש לנו מודעה אחת יהיה לנו קשה לעשות את זה עם שתי מודעות, ויש לנו אפשרות כל פעם לשחק ולשנות ולייעל את המודעה שלנו, את הקמפיין שלנו. אז אני אעשה מודעה חדשה, אני אבחר מודעה טקסט, ובמודעה החדשה אני אשנה את הכותרת וירשום הצטרפו לרשת החברתית, הצטרפו לרשת החברתית שלנו. בואו לשתף תמונות בין החברים, הרשמה חינם לפרטים, שמור מודעה. עכשיו יש לנו שתי מודעות, יש לנו קמפיין שירוץ בג'ימייל, ברשימות התפוצה של לכאורה פייסבוק ידברו החוצה ללקוחות שלה. זה הכל, מקווה שנהניתם מהסרטון הקצר, עוד סרטונים יעלו בהמשך, שיהיה שבוע טוב.